בוא נעבוד קשה, נתבגר, ואז נמות מתוך איזה מחלה. זה נשמע יותר מלא אנשים מבוגרים אומרים, הלוואי שהייתי משחק עם תוך כדי משחק, זה הרבה יותר כיף מאשר לעבוד, להגיד מה פתאום שאני צעיר אני אשחק. לא, בוא נחפור בעבודה, אבל כשאני מבוגר אני אמות מאיזה מחלה. נכון? בסוף אתה תמות בכל מקרה. תראה, אם אתה לא תמות, בוא נלך על האופציה שלא תמות. אם לא תמות, אז אין לך מה לפחד בכל מקרה, נכון? אם לא תמות, יש לך מה לפחד? אין לך מה לפחד. ואם תמות, בכל מקרה אתה תמות. אז מה אתה מפחד? אתה בשלב כלשהו צריך לעזוב פה בטוח. סגור על זה. אתה שאתה הולך בבוקר לעבודה, אתה צריך לדעת שאתה עובד עד שמעזבים אותך. ככה שאם יש לך תוכניות לסיים, לפני שאתה עוזב, אתה צריך לסיים אותם, לא להשאיר קצוות פתוחים. שאתה גזר גם לא ספקתי. אתה צריך כאילו לדעת שאתה מוכן לתזוזה. לך תדע, אתה יודע, אף אחד לא עומד כלים אותו מראש. אתה יודע, פתאום אתה יכול, פתאום תאונה, אני יודע מה. אתה צריך להיות תמיד מוכן לתזוזה. כי אתה לא יודע מתי הקפיצו אותך. בכוננות, מה שאתה יודע. צריך בכוננות. כן, אז בוא תסביר לי, עכשיו אתה לא חווה שלמות, כי אתה בעצם חווה כעס על מישהו שבמקום לעבוד משחק. במקום לסבול מהעבודה, הוא נהנה ממשחק. ואתה כועס על זה שהוא נהנה. זה לא ממש נהנה גם. כן, הוא לא נהנה כי הוא רוצה לעבוד. נכון. אבל אתה כועס, ואתה כל כך אוהב את עצמך, שאתה לא כועס על זה שהוא לא נהנה, אתה כועס על זה שהוא לא עובד. נכון? אתה קולט מה קורה כאן כאילו. אתה לא אומר אני כועס על זה שלא נהניתי מספיק, אתה אומר אני כועס על זה שנהניתי יותר מדי במקום לעבוד. זה חשיבה חולנית. אבל בוא נתקדם, אז מה מציק לך? אז תשחק. נגיד שעכשיו זה היום האחרון ואין לך כסף ואתה משחק. מה הבעיה בזה? למה אתה לא רוצה את זה? אני רוצה לעשות משהו אחר. אבל אתה לא, קודם כל, אם היית רוצה, היית עושה, נכון? אבל בוא נניח שאין לך ברירה, אתה עושה את זה, אז מה הבעיה? אז אתה רוצה ולא עושה, מה הבעיה? בוא נניח שמכריחים אותך. בוא נניח שאתה לא משחק. יש לך את הרעב, שם מקרר, פה קשרו אותך לכיסא, אתה לא יכול לאכול. עכשיו בוא נקצין את זה. נגיד כאילו לבודד, לא נגיד שאתה בוחר לשחק, בוא נגיד שאתה לא בוחר לשחק. בוא נגיד שאין לך אפילו הנאה של משחק. אתה עכשיו תפסו אותך פה, האוכל שם, ואתה רעב וגובה לעומד ברעב. ואתה כועס. מה פתאום אני לא יכול ללכת לאכול, נכון? מה אתה כועס כל כך? מה הבעיה? שאני רוצה לאכול, אני לא מבין מה הבעיה. גם אני לא מבין מה הבעיה. אתה יודע שאני שואל. לא, אני לא מבין. השאלה, מה פה לא בעיה? איך זה יכול? אני לא מבין מה הבעיה. תראה, אני אגיד לך מה הבעיה. הבעיה היא שאתה סובל בגלל זה. אתה כרגע לא חווה שלמות, כי אתה מדמיין את עצמך גובה ברעב. נכון או לא נכון, אני לא סתם מקצין את זה, זה המציאות. לא נכון. כי אתה כבר מריץ בראש תרחישים, אני לא רוצה למשחק, המשחק מונע ממני לעבוד, עבודה מלאת ממני כסף, אם אין לי כסף, בסוף אני אגוד ברעב. בייסורים קשים ונוראים. נכון? ואתה לא רוצה שזה יקרה. לכן אתה עכשיו לא נהנה, כי יש לך להספיק לעשות את הקובץ. אז אני מנסה להבין, בוא ניקח את הדבר הכי גרוע ובוא נגיד שאתה לא בוחר, כי מישהו יגיד לך כן, אבל אתה בוחר לשחק. לא, לא, אתה לא בוחר, מכריחים אותך לזה ואפילו אתה לא משחק. אתה פה שם אתה אוכל ואתה פה רעב ועובר ברעב ואתה לא, לא, ואתה רוצה לאכול ולא אוכל. מה הבעיה בזה? הבעיה שאני רוצה את האוכל. אז מה? לא, אתה לא רוצה את האוכל. אם לא היית רוצה את האוכל, הייתה בעיה? לא. לא, זה בעיה לא באוכל, אבל זה שאתה לא רוצה את המצב שאתה רוצה ואין לך, נכון? אבל אתה לא, הדבר האחרון שאכפת לך זה אם תאכל או לא. אתה זוכר מה אמרנו, הבעיה היא לא אם אתה באוכל, הבעיה זה שאתה לא רוצה את המצב, נכון? אז למה אתה לא רוצה את המצב? מה הבעיה שלך? הגוף רעב ולא אוכל, עד שימות, מה הבעיה? אם לא תשתחרר מהפחד הזה, הוא יציג לך לנצח, כי אתה מתפחד שאולי זה יקרה לך. יש פה דבר רע, בסדר? למות ברעב. עכשיו, כל זמן שתחשוב שזה רע, וקיימת אפשרות תיאורטית שזה יקרה, אתה תפחד מזה, אז אתה אף פעם לא תהנה. איך אתה רוצה לרעב? לא, לא, בוא נראה שזה על הרעב, בוא נקצין את זה על הרעב, בסדר? כל זמן
בעיניך, במציאות, יש אפשרות שהדבר הזה יקרה, הוא דבר רע, אתה לא, אף פעם אתה לא תשאר בלילה בשקט, כי אתה תמיד תגיד, אולי פתאום יקרה הבלתי אפשרי, ויבואו חייזרים לכדור הארץ, ויחטפו דווקא אותי, וישים אותי בירך, ולא יוכל... ולא יהיה לי מה לאכול ולמוד ברעב. תמיד יהיה לך את הראש, אולי יקרה דווקא לי את הדבר הבא הזה שאני מפחד ממנו. אני חושב שאני שואל מה הבעיה בזה, ואני לא מוצא את התשובה, זה לא אומר שאין בזה בעיה. אני אמרתי שאין בזה בעיה. תרכז. אני אמרתי שיש, אני אמרתי שאין בזה בעיה. מה הבעיה? אני שאלתי מה הבעיה. אני אוכל לפני שאני רעב ולמחת, אני אוכל, אבל אני יש את הסיבות שלי למה אני מבין למה אני אוכל. אני גם לא התלוננתי אף פעם שרע לי, אבל אתה אומר, אני כרגע לא חווה שלמות, כי אני מפחד שמשהו רע יקרה, אז אני מנסה להבין מה הבעיה בו. אני לא אמרתי שאין בעיה, רק מנסה להבין מה הבעיה. הבעיה היא שאני רעב. אז מה? כן, תעשה ככה. כן, תחשוב, תחשוב, תעשה ככה קצת, ככה. אין, מה הבעיה? למה באמת אתה רוצה לאכול כשאתה רעב? בגלל הכאב הפיזי? בגלל הרצון להישאר פה עוד קצת? מאיזה סיבה? בגלל שניתנו אותך שככה צריך? לא יודע, אני עושה את זה ככה. בגלל שבאת לך לאכול עוד כמה שעות עוד פעם? אה? מה זה לא יודע? אין פה לא יודע. אתה סובל בגלל זה, מה זה לא יודע? כשאני אוכל, אני רעב. כשאני רעב, אני אוכל. כן, זה ברור, אבל למה? אבל למה? אתה רובוט? מה זה? אתה רובוט פועל, כאילו, מה זאת אומרת? אתה רעב, אתה אוכל, ויש סיבה. אתה פועל לפי איזה שכל כלשהו. נכון? כן. כן, אז למה? נו? זה... אין לך מושג למה אתה אוכל? כדי לחיות. אה, אוכל כדי לחיות, זה מדהים. סיבה מוצדקת לכל. אבל למה אתה רוצה את זה? אתה שומע. אני לא רוצה את הרצון הזה. כי אתה לא רוצה את הרצון להיות רעב, אז אתה רוצה להיפטר ממנו. כן. כן, אבל אם הוא גורם לך לסבול, כי אתה מוטרד ממנו כרגע. כן, ברור. אבל אתה לא באמת נפטר ממנו. יש מה שנקרא האינסטינקט ההישרדותי. אין אינסטינקט, אתה יש לך בחירה, אתה יכול לבחור. אתה יכול לבחור למות למוות ברעב. גם זה בהיסטוריה, היו אנשים שבחרו למות למוות ברעב. אני מדבר איתך על הדברים הקונבנציונליים. אין קונבנציונליים, אנחנו על המות. לא אינדיאנים שיושבים על ההר ומתחילים למות ברעב. למה לא? למה כן? אני לא אומר שתבחר למות ברעב, אבל הוא אומר שהוא מוטרד מזה שאולי הוא ימות ברעב. כי מה שמדבר אצלו בפנימיותו זה האינסטינקט ההישרדותי. הוא מבטא את זה אולי לא בצורה הכי מדויקת, אבל זה... אנחנו קוראים לזה אינסטינקט הישרדותי. נכון. אבל אין דבר הזה אינסטינקט הישרדותי, יש לך בחירה. למה תינוק שנולד והוא לא מבין כלום, ואתה שם לידו אש, הוא נבהל מזה? זה לא נכון. למה הוא בוכה כשהוא רעב? קודם כל שנייה, מהאש הוא לא... מהאש הוא לא נבהל. כן, אני אזרוק אותו לאש, עד שזה לא... נדר הוא לא נבהל. למה הוא בוכה שהוא רעב? הוא בוכה בגלל כאב פיזי. אבל, תתרכז. יש הבדל בין מה הגוף מגיב לבין מה התודעה שלך מגיבה. אתה יכול בגוף להיות במקום אחד, אבל התודעה שלך במקום אחר. הרי אתה יודע שזה נכון. אין לו דוגמה ממשית. אה? דוגמה ממשית בגלל. לא צריך דוגמה, כל אחד יודע. אתה יכול להגיע למצב שבוא נגיד כואב לך בגוף, אבל הראש שלך מרוכז משהו אחר, אתה לא חווה את הכאב. אפילו שאתה מדבר נגיד. תראה, זה הוזכר למשל בשואה. נכון, במצבי קיצון. שהם אנשים שקרסו מהאב, הם לא איבדו את התקווה. התודעה הייתה צלולה. כן, והם ברחו ליער. אלה שאיבדו את התקווה נכנסו למשרפות. אגב, זה היה פופו. כן. אז בוא נמשיך. שלום. שלום, שלום. ריבה. נו, אז אנחנו איתך. דבר, מה הסיפור? תראה, אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיב משהו, אוקיי? אם יש כמה אפשרויות, אם נגיד היית קם בבוקר
בוא נגיד נדבר על האוכל, והיית מבין שיש לי אפשר, ומבחינתך כל הצורות היו טובות. צורה אחת זה לענות לאדם בקפוץ, צורה שנייה למות ברעב, צורה שלישית לאכול, צורה שלישית רביעית לעבוד וכו' וכו'. ואז במקום של בחירה, אתה בוחר בחירה חופשית את הצורה הזאת ולא צורה אחרת, אז לא היה בעיה, לא היה לך לחץ, כי אתה בוחר אותו. יש שני תרחישים, תרחיש אחד, עכשיו אתה יושב רעב ומשחק במשחק. תרחיש אחד, שאתה גובר למוות ברעב על קידוש השם. כך רצית לנו עד שיצא נפשו. אפשרות שנייה, שאתה קם ואוכל. אפשרות שלישית, שאתה עובד שנתיים מראש בשביל השנתיים הבאות. אפשרות רביעית, שאתה עובד בשביל הדורות הבאים. גם אפשרות לגיטימי. אבל השאלה אם אתה עושה את זה מתוך מקום של השתוות, שמבחינתך כל אחד באותו מידה, שכל... לא, ממש לא, אני עושה את רוב הדברים מתוך לחץ, מתוך פעם. כל הדברים אתה עושה מתוך לחץ. אתה כמובן שבחרת משהו, לא בחר שום דבר. אני רוצה להסביר לך מה אני חותר. אני חותר שתגיע למצב שאתה תהיה בחוויה שאתה בוחר את הרצון שלך. רע לך כי אתה רוצה לאכול והרצון לא מתמלא. אבל רע לך כי לא אתה בוחר את הרצון לאכול, ולא אתה בוחר את זה שהרצון לא מתמלא, את זה שם קרה שם, אתה פה, נכון? אני רוצה שתגיע למצב שאתה חווה, אני זה שבוחר את זה שיהיה לי רצון, בוחר, אני בוחר את זה, ואני גם בוחר את זה שאני אהיה כבול לכיסא ושהאוכל יהיה שם. אם אתה תהיה בחוויה כזאת, אתה לא יכול להיות לך רע. יהיה לך רע מזה שאתה רוצה ואין לך אוכל, אבל לא יהיה לך רע מהסיטואציה. שזה בעצם החוויה של אלוהים בצורה כנראה, כי מבחינתו הוא בוחר את זה, וזה צורה, לא באמת בצורה, הוא בא לי עכשיו על הצורה הזאת. מה הבנת את הזמיר? לכן החקירה. החקירה זה להביא אותך בשכל, שאתה תהיה במקום של השתוות. אז אתה תתבונן פנימה, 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 עד שאתה תגיד רגע זה, אני בוחר את הרצון שלי, ואני גם בוחר את המציאות שבחוץ, כי הראשון בוחר את הכל. וכשאתה תהיה לך את זה, אז אתה תרגיש שרע מכך שיש לך רצון לאכול ואתה לא אוכל, אבל בתוכך אתה נמצא לפני הרצון ולפני הישות של עצמך ולפני המציאות החיצונית. והדרך להביא אותך לשם זה על זה שאנחנו מסתכלים פנימה עד שתגיע לשורש. עד שתבדוק מאיפה הרצון מגיע, מאיפה המציאות מגיע ותראה שזה אותו מקום ותראה שזה אתה. תסביר. אתה הבנת? מה אתה הבנת? תסביר. מה שאמרתי זה מה שבסופו של דבר מפריע זה שאני לא רוצה את הרצון לאכול וגם לא רוצה את ה... וגם לא חווה שאתה בוחר את הרצון. וגם לא רוצה את זה שאני לא ממלא את הרצון הזה. אתה כן. ואם באיזושהי סיטואציה אני... ארגיש שאני בוחר את הרצון. בוחר מבחירה חופשית, מהשתוות מוחלטת. ואני גם בוחר את זה שאני לא אצליח למלא את הרצון הזה, אז כבר לא תהיה בעיה. כי אם אני עושה את זה, אז אולי אני ארגיש רע. אתה תהיה בעיה בחיצוני. כן, כן, אני ארגיש רע, אבל כאילו זה מה שרציתי. זה לא מה שרצית, זה מה שאתה רוצה. זה מה שאתה רוצה. שעברת לגבי הנושא של האפשרויות, שאתה תנעול על אפשרויות, אתה אומר, אני חייב לאכול ולחיות. אתה לא עושה את זה מתוך בחירה, אתה לא באמת בחוויה של בחירה. אני בוחר לרצות את הרצון לחיות. אתה אומר, לא, אז זה חייב. אז אתה סובל. כן, אני שמתי גם כמעט כל הדברים שאני עושה כאן. מה לאחרונה הרגשת שאתה בוחר? אתה יודע איך נוכיח לך שאתה לא בוחר? מה לאחרונה אתה בוחר? אתה בוחר לאיפה לשבת, נגיד. אז למה אנחנו נשאר לך, למה אתה יושב פה ולא פה? בסוף תגלה שיש סיבה, אז אתה לא בוחר. למה פה? כי זה יותר קרוב, למה פה? כי זה יותר נוח, אז אין סיבה. חשבת שאתה בוחר, אבל היה סיבה שגרמה לך לבחור. תראה, אצל כל הרעיון של אלוהים, של האחדות, שזה הכל יוצא במקום שבו זה שווה. שזה שווה מוחלט, ומשם נוצר שניים. אבל אתה חווה את הנפרדות, כמציאות קיימת, אתה לא חווה, אתה לא זוכר שהרצון לא למות ברעב הוא בחירה שלך. הבנת? את הבנת? תסביר לי.
לא חווה את ה... שהרצון נגיד למות או לא למות, שזה הרצון שהוא בחר בו. אוקיי, ואז? כאילו כופים עליו. וגם כופים עליו את זה שהוא לא יכול למלא את הרצון. מה אנחנו מנסים להביא אותו לאיזה מצב? שהוא ידע שזה הוא בחר. שהוא בוחר. שהוא בוחר. גם את הרצון וגם את המציאות. אז אתה לא יכול להתלונן יותר. אתה רוצה להסביר? תסבירי את. בעצם זה מביא אותו למצב שהוא יבין שהוא נמצא לפני הרצון לשאול אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם להגיע לשורש, ובעצם הוא יבין שהוא לפני כל התסבוכת הזאת, אז הוא בעצם מגיע למצב שהוא כאילו... הוא זה שבוחר. את. הוא זה שרוצה. הוא זה שבוחר, בוחר בחירה חופשית מלאה. מהמקום שיש לך את אין סוף אפשרויות וכולם טובות לך באותה מידה. את. להגיע להבנה שכל רגע ורגע אני בוחרת את מה שקורה, גם אם זה לפחד, גם אם זה כל דבר ש... את הכל, איזה לי, זה הכל. כל דבר ש... גם את הדור וגם את זה שאתה לא רוצה שהוא יטרוף אותך. שתם את המותר. להגיע להבנה הזאת שכל רגע אנחנו בוחרים. ולא מישהו בוחר או מונע מאיתנו. אז אתה לא אוהב את המלך, ואיך עושים את זה? מה? הבנה, להתבוננות פנימה, מי בוחר, מה בוחר, למה אני עושה את זה, האם אני יכול לבחור אחרת? כן, אבל זה כבר שאלות יותר פנימיות. קודם כל, באמצעות השאלה, הבנה, להתלם אתה רוצה את זה. שזה הוביל אותך אחר כך לשאלות נוספות. עכשיו אנחנו נעשה קסם. מה הקסם? הפסקה. סתם, אנחנו נעשה הפסקה כמה דקות ונמשיך. אנחנו המשכנו. נמשיך איתך? אני רוצה להביא אותך למצב שתהיה משוחרר לגמרי, בסדר? אז תנסה להסתכל לתוכך עכשיו ותנסה לראות מה מפריע לך כרגע להרגיש משוחרר. תתחיל מההתחלה. אוקיי, דבר. אתה לא יודע? המחשבות. בוא אני אפשר לך בשיטות. כל דבר שאתה לא רוצה שיקרה, הוא זה שמנע ממך לחוש. סליחה. כל דבר שאתה לא רוצה שיקרה, הוא זה שמנע ממך לחוות את השחרור. למה? כי יש לך פחד שהוא יקרה. מה זה במקרה הוא גם מניע אותך. אז מה אתה מפחד שיקרה? תן את התרחישים הכי גרועים, נפרק אותם, ואז תצא לחופשי. כן, אבל זה, אם אנחנו נעבור על כל הרצונות האלה, זה... בוא ניקח אחד, תאמין לי, להיפטר מאחד, תיפטר מכולם. בסדר? אל תדאג. נו, קח אחד. רצון... לא, מה אתה מפחד? מה אתה לא רוצה שיקרה? שאני אמשיך לעבוד בעבודה שאני לא אוהב. מזה אתה מפחד? זה הפחד הגדול של חייך? מה אתה הכי מפחד? לחיות עם תחושה כזאת של משהו חסר כל הזמן. יפה. עכשיו אתה מדבר בצורה יותר מופשטת, וזה טוב. בוא תגדיר את הפחד. אתה בעצם מפחד, תגדיר את הגדרת הפחד. אתה מפחד שיקרה דבר שאתה לא רוצה אותו. זה הגדרה, נכון? כל הפחדים, כל התיאורים, זה סתם. בתכלס בסוף, אתה מפחד להגיע למצב שבו אתה תהיה קיים, ויהיה לך חוויית רצון שהיא שונה מהמציאות. זה בסוף איך שצורה לזה, זה אותו דבר. אתה מבין את זה? שזה הפחד? אתה מבין שרק מזה אתה מפחד? שכל השאר זה לבושים של הדבר הזה? עוד פעם, תגיד את זה. מה? תחזור עוד פעם. הוא מפחד שיהיה מצב שהוא יהיה קיים, ושיהיה לו רצון שונה מהמציאות, זה הכל. זה לא רק הוא, זה כולם. כן, ברור, ברור. זה הפחד. אבל זה ברור, זה ההגדרה של פחד. אבל... אני רוצה, מה אני רוצה? כדי שאנחנו נתקדם בעניין, אז במקום שהוא אומר לעצמו, אני מפחד למות, אני מפחד זה, אני מפחד זה, לא, אתה לא מפחד מזה. לא, הגדיר לך יפה מה הוא מפחד. אתה לקחת את זה לטוב... הוא הגדיר לך בדיוק, זה המשפט הראשון שהוא אמר לך. ש? הוא יכול לחזור עליו. ברור שהוא יכול לחזור עליו. ש? שהוא מפחד לעבוד בעבודה. אה, זה בדיוק הבעיה, זה מה שאני לא רוצה שיקרה. כן. כל הזמן שאתה, בראש שלך, אני חייב להסביר את זה. כי... כל הזמן שאתה בראש שלך עדיין מפחד לעבוד בעבודה שאתה לא רוצה,
או מפחד למות ברעת, מפחד להיות לבד, או כל זה, אז אני לא, אז אי אפשר להתקדם מעלה. כי אתה עדיין נאחז בלבושים של הפחד שלך. אתה צריך, כמו שבפעם הקודמת הסברנו, שמה שרע לך זה לא מה שקורה, אלא שאתה לא רוצה את מה שקורה, אוקיי? אותו דבר לגבי הפחד. הפחד הוא לא שיקרה לך משהו מסוים. המהות של הפחד זה אני מפחד שהמציאות תהיה שונה מהרצון שלי. אתה מבין את זה? כן. כשאני רוצה משהו, או שהמציאות שיש... שאני לא רוצה את המציאות, שאני לא רוצה את המציאות. אבל, כל זמן שאני שואל אותך על מה אתה מפחד, ואתה לא מבין שרק זאת התשובה הנכונה, אז אנחנו לא יכולים עדיין להתקדם קדימה, לחקור עכשיו מאיפה בא הרצון ולמה שהוא יהיה שונה, אתה מבין אותי? מה הבנת? מה שאמרתי עכשיו, מה הבנת? שצריך קודם כל לבדוק לפני שממשיכים הלאה, שזה באמת הפחד ולא לבוש אחר שלו, בדמות עבודה או זוגיות או כל דבר. בתכלס אתה מבין שזה באמת הפחד. השאלה אם אתה נמצא שם בחוויה שלך, אם כשאתה רואה משהו מפחיד, אם אתה באמת מפחד, האם אתה עדיין מפחד מהלבוש החיצוני, או שאתה מפחד מכך שיהיה לך התנגדות רצון עם המציאות. אני אחדד את זה יותר, כשרע לך, האם רע לך על מה שקורה, או רע לך מכך שאתה לא רוצה את מה שקורה? זה אותו דבר. אם אתה תבין שהכל זה ברצון, אז רע לך כי אתה לא רוצה את מה שקורה, אתה מפחד מכך שלא תרצה את מה שקורה. אבל אם אתה בחוויה שלך עוד לא שם, אם עכשיו מישהו יורק עליך ורע לך מזה שירקו עליך, אז אנחנו עדיין לא יכולים לקדם אותך להבנה גדולה יותר של מאיפה הרצון מגיע, למה הוא מגיע, איך הוא נוצר, ועד שתראה בסוף שאתה נצא אותו. כי אתה עדיין נאחז בקליפה שאתה מפחד ממה שקורה, או רע לך ממה שקורה. עכשיו מה שהסברתי, אם אתה קורא לך משהו רע, ומבחינתך הרע הוא מה שקורה, זאת אומרת שאתה מפחד מזה שיקרה משהו רע. אם כשקורה לך משהו רע, המשהו הרע הוא בזה שאתה לא רוצה את מה שקורה, אז אתה גם מפחד מכך שלא תרצה את מה שיקרה. אז אנחנו יכולים כבר להתקדם הלאה. אז בוא עכשיו תסתכל עכשיו בעין אמיתית, כאילו תהיה אמיתי עם עצמך. וגם וגם. אני יודע שזה גם וגם, ברור. אני רוצה להביא אותך למצב שאתה כל כולך תהיה במקום שבו, אם רע לך, אתה מבין שזה רק בגלל שאתה לא רוצה את מה שקורה. ושהדבר האחרון שמטריד אותך זה מה קורה. לא. הדבר היחיד שאמור להטריד אותך זה שאתה לא רוצה את מה שקורה, שיש לך התנגדות רצון. זה היחיד שמטריד אותך. כי אז אנחנו לוקחים את כל הפחדים, את כל הבעיות, שמים אותם במקום אחד קטן, ואז פותרים אותו. אתה מבין? עכשיו, בשכל אתה מבין את מה שאני אומר. אז אנחנו יכולים לעשות 1, 2, 3, והכל אחד ואין בעיה. בסדר? אבל זה לא עוזר, כי אתה לא באמת נמצא שם. אתה מבין? תסביר. שאפשר, כאילו, אתה אומר, שאפשר לעבוד על הצומת הזאתי של כל של הרצון, להבין שהפחד שלך בעצם זה שאתה לא רוצה את מה שיש, אבל אם אתה לא תעבור על כל הקליפות מסביב, אז אתה לא תחוש את הכל, כאפשר להגמר ולהגיד שזה אחד, אבל אתה לא תחווה את זה. אתה יודע מה מתכוון? אני מבין מה, אתה מתכוון. לא, רגע, אבל לא, למה אני לא רוצה להתקדם איתו קדימה? אני רוצה עדיין את הקליפה הזאת שהוא רואה משהו